הסקה מתרשים. לפני שאנחנו בכלל ניגשים לשאלות, נתחיל מעיכול התרשים. אז, הגרף שלפניך מתאר את המרחק מקו הסיום במרוץ 100 מטר, לאחר שנייה, 5 שניות, 10 שניות ו-20 שניות, מרגע ההזנקה. אז בעצם בציר ה-Y פה, או משהו כזה, יש לנו מרחק מקו סיום במטרים, ופה יש לנו שניות מהזנקה. בסדר? אז עשיתי כבר את שני השלבים הראשונים, קודם כל מה מתאר אמרו לי פה, ועברתי על הצירים ורשמתי לי כותרות. אין לי פה כותרות, אני מוסיף אותם כדי שיהיה לי מסודר. מקרא, אני רואה שיש לי פה את המקרא, ארצות הברית זה הכוכב, כמו הכוכבים על הדגל שלהם, צרפת, ריבוע, סין, משולש, אנגליה, עיגול, אין לי איך כבר לזכור את זה, אבל זה פה ואני מבין את זה, כל אחד מהם זה מדידה שונה, ואין לי נתון שלוף, אז אני אשלוף לעצמי נתון. לדוגמה, אחרי 5 שניות, סין, שזה המשולש, היה במרחק 90 מטר מקו הסיום, אנגליה היה במרחק 75 מטר מקו הסיום, וארצות הברית וצרפת, שניהם היו באותה נקודה והיו במרחק 70 מטר מקו הסיום. אז עשיתי לי שליפת נתון, ועכשיו אני יכול לגשת לשאלות. אז, שאלה 17, מי מהמתחרים נמצא בנקודה הטובה ביותר לאחר שנייה? אז לאחר שנייה אני רואה אותם פה. נמצא בנקודה הטובה ביותר, זה אומר הכי קרוב לקו הסיום, כלומר המוביל. והמוביל יהיה בעצם זה שהכי למעלה. במקרה הזה, צרפת, הריבוע. אז, תשובה מספר 2. הוא נמצא 90 מטר בעוד שאחרים נמצאים יותר רחוקים מקו הסיום. שאלה 18, אומרים, מי מהמתחרים עשה את השיפור הניכר ביותר מבחינת אחוזים, שזה תמיד תשימו לב לזה, כי זה שונה משיפור מספרי, לא בטוח שזה ששיפר באחרי הרבה נקודות, שיפר אחרי הרבה באחוזים, בעשר השניות האחרונות לעומת הראשונות. אז מה בעצם אני צריך לעשות? אני צריך להסתכל על כל אחד מהמתמודדים השונים, ולהגיד, אוקיי, כמה מרחק הוא עשה, הוא עבר בעצם בעשר שניות האחרונות, לעומת כמה הוא עבר בעשר שניות הראשונות, שזה בעצם מה שיש לי פה. אז בואו נתחיל מהאמריקאי. האמריקאי הוא הכוכבים, אני רואה שהוא עבר מ-50 ל-0, כלומר הוא עבר 50 מטר. זה אמריקה, הוא עבר 50 מטר בעשר שניות האחרונות, מכמה שהוא היה לפני, הוא עבר גם כן 50 מטר. אז 50 מתוך 50 הוא שיפר בעצם ב-100%. אוקיי? משהו כזה. או שהוא לא שיפר כל כך. הוא עשה את אותו קצב. אז הוא אותו דבר כמו שהוא היה. אחד. הצרפתי. בואו נראה מה הצרפתי עשה. הצרפתי הוא הריבוע. הוא עבר בעשר השניות האחרונות בערך מ-45 ל-15, כלומר הוא שיפר ב-30. מכמה שהוא היה לפני, הוא היה, אמרנו, אם היה ב-45, אז עבר 55. כלומר, הוא אפילו ירד בקצב שלו, אז זה לא יהיה הוא. אני יכול כבר לפסוד אותו. גם אפילו מהסתכלות כזאת, זה נראה שזה לא הוא. הסיני, הוא עבר מ-60 ל-10, גם כן שיפר ב-50. 50 מתוך מה היה לו לפני? 40. אז הוא בעצם, אם אני רוצה להגיד את זה, אז הוא שיפר בכמות מסוימת של אחוזים, מבחינתי 1.25, נכון? 1.25 אם אני מצמצם את זה. לא משנה, מספיק לי להישאר בזה, אני לא צריך להפוך את זה לאחוזים כדי לדעת מה התשובה, אבל זה הרעיון, זה הסיני, צרפתי, ונשארנו עם האנגלי האחרון. הוא שיפר מ-70 ל-30, כלומר 40, מתוך כמה, אם היה לו, אם הוא הגיע רק ל-70, אז הוא עבר 30. אז הוא שיפר 1 ושליש. 1 ושליש יותר גדול מ-1 ורבע,
זה כמובן שיותר גדול מאחד, ולכן האנגלי הוא זה ששיפר במקסימום, וזו התשובה. עכשיו שימו לב, השיפור, אמנם השיפור במגמה של המגמה החדה ביותר זה של הסיני והאמריקאי, שלהם יש את אותה מגמה, אבל גם הסיני יותר גבוה מהאמריקאי, כי הוא מתחיל מנקודת מוצא יותר גרועה, אז הוא שיפר יותר, והאנגלים הוא נמצא בנקודת מוצא עוד יותר גרועה, ולכן השיפור שלו, אפילו שהוא לא הכי חד בזווית, כמו שאנחנו רגילים הרבה פעמים לראות, הוא יותר משמעותי משל השניים האחרים. ולכן התשובה היא 4. נמחק את זה רגע. שאלה 19. שואלים אותי, מי מהמתחרים הגיע ראשון? מי מהמתחרים הגיע ראשון? אז אני רואה שהראשון שהגיע בעצם למרחק של 0, היחיד שאני רואה שהגיע למרחק של 0, זה האמריקאי מארצות הברית. אחרי 20 שניות הוא כבר הגיע לקו הסיום, ולכן אני יודע שהוא הגיע ראשון, כל האחרים עוד לא סיימו. מי מהמתחרים הגיע האחרון? זה כמובן משהו שאנחנו לא יכולים לדעת, כי אני לא רואה, אני יכול לדעת מי הגיע ראשון, כי אני רואה שהוא הגיע. כל האחרים, יכול להיות שפתאום זה שבר את הרגל, זה החליק, והסיני עקף אותם, האנגלי, סליחה, עקף אותם בסיבוב, והוא יגיע ראשון. אני לא יודע מה יקרה בחמש, עשר, שנייה הבאה. ולכן לא ניתן לדעת. זה הכל. בהצלחה.